אני מתכבד להזמין את חבר הכנסת משה פייגלין. כבוד יושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, ראשית אני מבקש להודות לחבר הכנסת ברוורמן שאמר לנו כאן באופן גלוי שלפחות בתקופה מסוימת יונתן פולארד נותר בכלאו משום שהיה זה גם רצונם של אנשים כאן בארץ. זו אמירה חשובה ביותר שנאמרה בצורה אגבית. לטעמי ייתכן בהחלט שהבעיה הזו עודנה שרירה וקיימת. יונתן פולארד הוא לא בוגד. אנחנו צריכים להסתכל על יונתן פולארד בעיניים יהודיות, ישראליות, ציוניות. יונתן פולארד הוא סוכן ישראלי, עשה לנו שירות. לא ייתכן שאנחנו נסתכל על יונתן דרך עיניים אמריקאיות. יונתן פולארד הוא גיבור ישראל, הוא הגיבור שחירף נפשו עבורנו, ומי יודע כמה מאיתנו הציל ממש. אני על העצומה למען יונתן פולארד אינני מתכוון לחתום. מדובר באותיות פורחות באוויר, מדובר במס שפתיים. לי אין שום כוונה להיגרר שוב אל מהלכים שאין מאחוריהם ממש, כפי שלהערכתי גם מהלך מסוג זה ילך ויחלוף עם בואו של נשיא ארצות הברית ברק אובמה לכאן, אם אנחנו חברי הכנסת לא נעשה איזושהי פעולה ממשית, ואני מתכוון להציע כאן פעולה שכזו, ובכך תיבחן נאמנותנו שלנו למי ששלחנו לחרף נפשו עבורנו. אחינו יונתן, שחירף נפשו למעננו ובשליחותנו, לא היה היחיד שמילט את נפשו אל השגרירות הישראלית באותו יום מר ונמהר לפני 28 שנים. מפעילו הישיר, אחד ממפעיליו הישירים, אלוף משנה אביאם סלע, נמלט גם הוא עמו. ארצות הברית דרשה בתוקף להסגיר לידיה את שניהם, את היהודי ואת הישראלי. ביהודי בגדנו והסגרנו אותו לידי שוביו, סוכני ה-FBI שהמתינו בחוץ. ובאשר לישראלי, הוכחנו כי כשישראל רוצה, היא מסוגלת בהחלט לעמוד על שלה. אביאם סלע לא הוסגר ואף נמצאה הדרך להשיבו ארצה. באותו יום הבנתי שמדינת ישראל אינה באמת מדינת היהודים. ישראל היא מדינת הישראלים, ומתוך ההתכחשות הזו לזהותה ויסודותיה, חבריי חברי הכנסת, הולכת מדינת ישראל ומאבדת את הלגיטימיות והזכות לעצם קיומה. ביקרתי אצל אחי יונתן פעמים רבות. כשראיתיו לראשונה לא יכולתי לעצור בדמעותיי. הרגשתי לא נעים. הוא, האסיר שלמרות העינויים הקשים שעבר ושמפאת כבודו לא אפרט אותם כאן מעל הבימה, הוא נותר שלב ונינוח, ואילו אני ציפור דרור בוכה כתינוק. מאז מתנוססת תמונתו של יונתן על דלת הכניסה של ביתי, ולא ניתן לבוא אליי אל ביתי בלי לזכור את אחינו יונתן. הבגידה בפולארד נמשכת עד היום. קשה להאמין, אולם העובדה הפשוטה היא שראש הממשלה דאז, מי שאישר את ההסגרה ומכהן כיום כנשיא המדינה, לא ביקש עד לאחרונה באופן רשמי את שחרורו של יונתן. דיבורים על כך שישראל עושה הכל, אבל הכל, שמענו ונמשיך לשמוע, נחתום על עצומות, אבל בקשה רשמית לא הוגשה מעולם עד שבא ראש הממשלה בנימין נתניהו ועשה זאת לאחר כ-20 שנה. אבל הנחישות, רבותיי חברי הכנסת, עודנה חסרה. שפת הגוף שלנו עדיין אומרת לאמריקנים, ואני מדבר על שפת הגוף של הממשל, לא של העם בישראל, גם לא של חברי הכנסת, שפת הגוף של הגורמים האחראים עודנה אומרת לאמריקנים, שמרו את פולארד לעצמכם, אנחנו לא באמת ממש רוצים אותו כאן.
ריגול כפי שריגל פולארד מתבצע על ידי סוכנים אמריקאים בישראל דבר יום ביומו, והדברים מתפרסמים באופן גלוי. יש לישראל את כל היכולות והלגיטימציה לדרוש ולקבל לידיה את אחינו יונתן, אם רק תרצה, אם רק נרצה. בעוד כשבועיים יגיע לארץ נשיא ארצות הברית ויבקש לדבר כאן מעל במה זו. ברוך בואך נשיא ארצות הברית ברק אובמה עם אחי יהונתן פולארד. אך אם תוסיף להחזיק באחי יהונתן, תיאלץ לדבר אל כיסאי הריק, ואני מקווה שלא רק אל כיסאי הריק, גם שלא רק הכיסא שלי יישאר מיותם במליאה הזו. אני קורא לכל חברי הכנסת לנקוט בצעד דומה ולהוכיח כי כאן בישראל דור חדש, דור שאינו מוכן להמשיך את הבגידה ביהונתן תחת מעטה פטפוטי הבל דיפלומטיים. דור של סולידריות כלפי כל יהודי, דור הנותן משמעות של אמת למושג מדינת היהודים, מדינה יהודית. תודה רבה. אני מודה לך.